הלילה 11 ו-40 דקות, ואנחנו נאמר כעת לילה טוב לנועם בנט, חוקר ומרצה למזרח תיכון ובעל הפודקאסט אוסקוט. לילה טוב לך. לילה טוב, אמן, לילה טוב. לילה טוב. היום איום לאסראא לישראל... ולמאראז'. חגגו המוסלמים, ואם נזכיר את אל-אסרא או אל-מערש, כמובן מסגד אל-אקצא, זה, זה מדגיש עוד יותר את החשיבות של ירושלים. וכשמדובר בירושלים, אז מדובר גם במה שעבר על העיר והפיגועים שהיו בשבועיים האחרונים, ו, וגם העולם הערבי. תראה כמה הדברים קשורים אחד עם השני, נועם. אז בואו נתחיל. Uh, אני רוצה להתחיל איתך עם uh, איך מסתכלים במזרח התיכון על מה שקורה כאן בישראל. הרי ישראל לא נמצאת על פלנטה אחרת. כן, אז נתחיל מתחילת דברייך, שבאמת uh, אנחנו לרוב מתייחסים uh, ل, uh, לכל תחום הקריקטורות, אז אני אגיד בחצי מילה, שבאמת uh, גם לכבוד... Uh, Ee, יום הישרע במהרז', יום המסע הלילי והעלייה לשמיים, באמת יש כל מיני קריקטורות, חלקם מדברים על אותם פליטים פלסטינים, אחרים יראו פתאום את מסגד אל-אקצא ואת כיפת הסלע ודברים כאלה, אז יש ככה כל מיני כיוונים. כן. נדבר גם על דברים אחרים, באמת אפשר לראות כמה וכמה דברים שאירועים התייחסות. דבר ראשון, איתמר בן גביר, אפשר כבר להגיד כבר תקופה שהוא באמת מסמל. הדמות הרעה שנהנים ככה לאייר אותה. ראיתי אותו כן. בהרבה קריקטורות בעולם הערבי. כן, כן. אז רואים אותו גם בעניין הזה של המקלחות, כן? גם הפיתות שדיברו יותר, כן? אז רואים אותו נגיד כמו שיבר שמתחיל לטפטף, וכתוב שבן גביר מגביל את המקלחות של האסירים. יש הדיבור שזה יוגבל כארבע דקות לכל אסיר, לא, לא נכנס פה לעניין איך זה בדיוק, אבל מדברים על זה שהוא יורה לכל הכיוונים, הוא עצמו כאקדח ודברים כאלה. המון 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 קריקטורות גם מדברות על כל עניין רעידת האדמה, והן על איך אנחנו אוהבים את המדינות ומחבקים אותן, אבל גם ביקורת, נגיד, על איך טורקיה מקבלת המון המון סיוע. לעומת, לעומת, צוריה. לעומת צוריה, סוריה. אני ש... ראיתי גם ממפה כזאת שהם הראו את המספר, ועם הדגלים, כמה מדינות עזרו ושלחו משלחות סיוע לטורקיה, לעומת סוריה, וכמה שזה פחות דווקא לאזור הזה, שגם נפגע מרעידת אדמה, נועם. כן, כן, בהחלט. עכשיו, יש גם את כל עניין, אני אומר, בהמשך לדברייך, באמת, על... על ציונו שלמת, של השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, אז האמת גם מראים אותו, לדוגמה, בעקבות פיגוע, ככה אומר, טוב, אין לי, לי פנאי, אין לי זמן לאכול לארוחת צהריים, אני הולך לפיגועים ורואים אותו דומע, כמו מנצלים אותו בעצם לנגח. באמת בישראל, אחרי פיגועי הדריסה שהיו. וכל <אז> זה בקריקטורות בעצם. כל מה שאני מספר כרגע הוא בראי הקריקטורות, אפשר לראות זה במדיות השונות, אני מפרסם, ובכלל. אז באמת גם היה עניין של, אנחנו דיברנו על זה לדעתי בעבר, יש את השבועון הסאטירי הצרפתי, שרלי אבדו, שבאמת באמת יש לו, הוא מותח את השימוש בחופש הביטוי ככה ממש עד הקצה, והוא לעג ממש לאחרונה. Eh, בקריקטורה אצלו, שרואים ככה את כל ההריסות, וכתוב כרגידת אדמה בטורקיה, וכתוב שם למטה eh, עם ההרס, וכתוב, אין אפילו צורך לשלוח טנקים. כן, דבר שהיה מאוד מאוד לא רגיש, ובאמת eh, היה כעס מאוד מאוד, eh, כעס מאוד גדול על הדבר הזה, וקריקטורות. ולגבי מה שמתרחש בישראל, כל ההפגנות, השסע, השיח בתוך החברה הישראלית, האם יש לזה התייחסות? כלשהי בעולם הערבי, כי כאן גם אומרים שמה שקורה מחליש את ישראל מול העולם הערבי. אנחנו גם עקבנו אחרי, למשל, הנאום של נסראללה שהיה, שהם מסתכלים ואומרים, הנה, השמדה עצמית, זה מה שישראל עושה לעצמה. כן, אז בואו ניגע בכמה נקודות. אז דבר ראשון, כן יש התייחסות, באמת, יש קריקטורה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חריפה של בהאי אסין, שבאמת הוא מראה איך... תוקפים את חיילי צה״ל, בהקשר גם לאיזה פסוק קוראני, בכל מיני נקודות, בין אבנים ובין עצים והכול. ובעניין העניין המשפטי, אין הרבה כמו שאולי היית מצפה, יש קריקטורות שמדברות על זה, יש לא מעט מקריקטורות שמדברות על נתניהו כפי רומן, מי שמנסה להבעיר את השטח. כן יש נגיד אירועים, נגיד מאזניים וענייני בית משפט ודברים כאלה, שהוא נאבק, אבל אני חושב שהיינו מצפים אולי ליותר, לפי התיאור שאת אומרת. נועם בנט חוקר ומרצה למזרח תיכון, בעל ההזכת אוסקות. מעניין, כשמסתכלים על איך שרואים אותנו בחוץ, דרך הקריקטורות. תודה רבה לך, נועם. וכמובן שיש ש... לך... בזמחה רבה. אתה גם מפרסם לנו הרבה על הטוויטר שלך, ואני תמיד ככה נהנית להסתכל וללמוד משם. תודה רבה לך, נועם, לילה טוב. בשמחה רבה, שבוע טוב, שבוע לילה טוב. לילה טוב.